אני אמרתי לילדים, יש מפה 100 מטר מיגונית, אנחנו רוכבים לשם הכי מהר שאפשר, ונכנסים למיגונית ולא יוצאים משם. ואחד מהילדים אמר לי, בטוח לרכב? אמרתי לו, הכי טוב זה לרכב, כי אנחנו עם נעליים של רכיבה, ומאוד קשה לרוץ איתם. ואבי בא ואומר, פותח את החלון של האוטו של יוסף, ואומר, אני הולך להביא את הרכב מאלונית כפר עזה, אני חוזר, מעמיס אותם לאוטו עם האופניים, ואני נוסע לאור הנר, כי אם לא, אני לא אוכל לעבור מכמות הקסאמים שיורים עלינו. משהו בסגנון הזה. הוא חזר עם האוטו, יוסף ונתן חזר למבוגרים, ועזרתי לו להעמיס את האופניים של זוהר באיתי. בינתיים נשארתי במיגונית עם שחר עם בעל בדן, ואני באמת לא יודעת להסביר את זה. למה? הרמתי טלפון לאבי, שנסע לאור הנר לכיוון מפלסים, והוא לא עונה לי. והרמתי טלפון לזוהר, שזה הבן שלו, וגם הוא לא ענה לי. הטלפון הבא היה של איתי, שהיה איתם באוטו, שאני שמעתי משהו אחד, שבועות אחרי זה שדיברתי איתו והכל היה יותר רגוע, הוא אמר לי בדיוק מה שהוא אמר לי, אבל אני בחרתי כנראה לשמוע את החלק השני. הוא אמר לי, אל תבואי לפה, ירו עלינו, יש מחבלים. אבי פצוע, זוהר פצוע, אני פצוע. אני שמעתי רק, תבואי לפה מהר. ואני פשוט לקחתי את האופניים ורכבתי לאלונית כפר עזה. כשנכנסתי לאלונית, שמה, כמה שהייתי גאורה, עד אותו רגע, שמה כנראה הבנתי מה קורה, כי אני כבר ראיתי את אבי, אבא של זוהר, שוכב על הרצפה, עם יד מרוסקת, חוסם עורקים פה, עטפו לו גם פה עם איזה סוויצ'ר של העובדים, של אלונית. למה אני זוכרת את זה? כי אפילו ראיתי שיש לוגו של אלונית על הסוויצ'ר. הוא שוכב על הרצפה, ששמו מתחת לראש גליל נייר, הנייר הזה שיש באלונית, כדי להרים את הראש. אבי היה לבן כמו סיד, והוא שכב שמה, וזוהר היה עם שני פלאפונים. אני זוכרת את זוהר הולך וחוזר וצועק ואבא שלי עוד מעט מת, מישהו יעזור לי. ואני אומרת לו, זוהר אתה בסדר? ואני רואה לזוהר פה כל זה פתוח, עם שקע ענק. ואבי אומר לי, יהודית, את חייבת לפנות אותי לסורוקה, את חייבת לפנות אותי. אם לא, אני לא שורד, אני לא יכול יותר. ואז הוא מתחיל להנחות אותי, ואומר לי, תסתכלי אם אני מאבד דם. ואני בדם, זה לא. אני לא יודעת מאיפה הוצאתי את הכוחות. אני כן זוכרת שהוא עם כל מה שהוא עובר, הוא מנחה אותי, הוא מנסה גם להרגיע אותי, כי אני הגעתי לשם בצרחות. ואז הוא אומר לי, קודם כל תירגעי, ותסתכלי אם יש לי איבוד דם. אמרתי לו, איפה אני מסתכלת על זה? הוא אומר לי, מתחת ליד שלי. אני מרימה טיפה, אני מסתכלת, וכן, זה היה שלולית של דם. אמרתי לו, כן, אבי, אתה מאבד הרבה דם. הוא אומר, את חייבת לפנות אותי. והמזל שהם עלו לאוטו ויצאו משם. אחר כך אמרו לי שהיו שם אמבולנסים, ולאיפה שהם התפנו, לכניסה, אני חושבת, של נתיבות. ויוסף פשוט ישר דחף אותם לתוך האמבולנס, ולקחו אותם לסורוקה. זו פעם ראשונה מכל הפעמים, בחודש וחצי האחרון שביקשו ממני לתעד את זה, זו פעם ראשונה שהסכמתי. כי אני גיליתי שככל שהזמן עובר, לא רק שהדברים מתבלבלים לי בראש, אני גם שוכחת דברים.
בשבועיים הראשונים שכחתי כל מיני פרטים, והיום שאני מספרת דברים, אולי זה קצת בבלבול, אבל אני זוכרת דברים.